זוכרים מתי הכרנו לראשונה? יש מצב ששכחתם, אז הנה תקציר. בהתחלה רק בודדים מכם התעניינו בי. בכל זאת, אני מודה, אני סטארט-אפ מהפכני. אבל אז הגיעה הפריצה הגדולה שלי. קיבלתי שם נרדף. מתנה. ומתנה, תשאלו כל ישראלי מצוי, מי לא רוצה לקחת? טוב, נו, הבנו, זה היה מזמן. אני יודעת. אני מכירה את הדיבורים האלו. שבת שייכת לעידן הישן. עם כמות ההודעות וההתמכרות לרשתות, נדמה לכם שאני איטית מדי, שאני פרימיטיבית בשביל להשתלב בעידן האונליין. פעם היה צריך שתי אבנים, שמעתי כמה מכם אומרים. אז שאלנו, למה לא כל יום שבת? אבל היום, היום זה מסך מגע, אז שבי בשקט. אני רק שאלה, תגידו, זה רציני? באמת, אני הבעיה? תרימו לרגע את הראש מהמסך, מבטיחה לכם. תגלו שאני הכי עכשווית. אני לא הבעיה, חבר'ה. אני הפתרון. חברים, אני מכירה טוב טוב את העידן החדש. אני צופה גם במה שצולם ביום חול. תנועה בלתי פוסקת, קבוצות, וואטסאפ, עוקבים, לייקים, ציוצים, שיתופים וניסיונות בלתי פוסקים לרקוד על שתי החתונות. לקרוא מבול הודעות חדשות תוך כדי הליכה עם הילדה לגן. לבדוק כמה אנשים ראו את הסטורי שלי תוך כדי זוגיות וזמן שמור למשפחה. אני יודעת, להתנתק זה קשה. אבל היי, בדיוק בגלל זה אני פה. כן, גם במאה ה-21 לא הולכת לשום מקום. אבל ביום שישי הקרוב, כשהשמש שוב תשקע, עולם של חולין וציוצים יתחלף בשלום עליכם למלאכים. אותו עושר קטן, אותו שיר ישן, יתנגן גם בביתכם, כשעיני הילדים יפגשו סוף סוף את עיניכם. אני אהיה שם, מחכה לכם. שבת. שלום.